ברשות מראי ורבותיי, ברשות הרבנים, אני מקווה שהתחלתם את הסדרים והתחלתם אותם כמו שצריך. בעבות הרבים השנה הזאת הייתה שנה קשה. פעם זה הכלכלה, היום זה המחלות. כאילו שמן השמיים רומזים לנו איזה רמז שאנחנו צריכים להבין. השנה שעברה המצב העולמי מבחינת הפרנסה היה קשה מאוד. ברוך השם, פחות יותר הצלחנו לעבור את הקשיים. אמנם זה עוד לא נגמר, אבל אנחנו משתדלים לעבור את הקשיים. עכשיו המחלה שבאה בגלל החזירים, שזה התחיל במקסיקו, שהתפשט באמריקה, שפעת ממש מסוכנת, גם בצרפת זה התחיל, אבל עוד לא, ברוך השם, עוד לא נהפכה המחלה הזאת, מחלה עולמית רחמה יצלן, אבל הקופנים, כאילו כאן יש רמזים שהקדוש ברוך הוא רוצה לרמוז לנו. ואם ניקח הפרשה של השבוע, כתוב אמור ואמרת. הפרשה הזאת מדברת על טומאה ועל טהרה. הקדוש ברוך הוא אל הכהנים, כהן לא יטמא בעמיו, רק לקרוב. כהן גדול אסור לו בכלל לטמאות, גם לאביו ולאמו. חז"ל אומרים, מה הסיבה שהתורה בפרשת אמור כתוב אמור ואמרת? הפסוק מדבר אמור אל הכהנים ואמרת. אז כאן באמת רש"י הוא אומר להזהיר את הגדולים על הקטנים. ויאמר השם משה אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת. אמור ואמרת. מה פירוש אמור ואמרת? זאת אומרת, תזהיר את הגדולים על הקטנים. כשנתבונן מה פירוש להזהיר את הגדולים על הקטנים, אני רוצה רק להבין מה זה להזהיר גדולים על הקטנים. כל אחד יכול לפרש, כל מי שרוצה, כל אחד יכול לפרש אלפי פירושים. אבל באו חז"ל ואמרו, אמרות השם, אמרות טהורות. הם כבר מתרצים. למה פירוש, למה כתוב פעמיים אמור ואמרת? ואמר השם משה אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת, ואמרת עליהם. היקרא יכול לכתוב ואמר אל משה אמור אל הכהנים בני אהרון לאמור, מה זה ואמרת עליהם? אז באו חז"ל ואומרים אמרות השם, אמרות טהורות. זאת אומרת, אם התורה מדברת, אומרת פעמיים אמור ואמרת, כיוון שאמרות השם אמרות טהורות. האמרות של הקדוש ברוך הוא הן אמרות טהורות, וכל אמירה של הקדוש ברוך הוא יכולה רק לקדש ולטהר את האדם. אבל רבותיי, אנחנו צריכים להבין עוד איזה דגש. אנחנו צריכים להבין למה את אמור ואמרת זה נאמר על עניין טומאת מת. להזהיר את הגדולים הקטנים רק על טומאת מת. מדוע לא כתוב אמור ואמרת על להזהיר גדולים הקטנים, על דברים אחרים? למה רק על טומאת מת? התורה מדברת פה רק על טומאת מת. שההזהרה הזאת הגדולים לקטנים, זה אחר כך מדבר על טומאת מת. למה לא מדבר על שבת, להזהיר גדולים הקטנים לשמור את שבת, להזהיר את הגדולים הקטנים על שמיטה? יש הרבה דברים. למה רק לכהן שזה מדבר על טומאת המת? מה הסיבה? זה רבותיי שאנחנו נשתדל בעזרת השם להבין. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שהאדם, כשהקשרו ברא את האדם, כתוב ויפח והפר הוא חיים. וחז"ל אומרים מאן דנפח מדלי הנפח, הקדוש ברוך הוא נפח באדם
נשמת חיים, רוח חיים. מה זה רוח חיים? מה נפח בו? בוודאי הקדוש ברוך הוא נפח בדילה ממנו. מה זה ממנו? מה ממנו נפח? אז הקדוש ברוך הוא ודאי נפח ממנו. מה היה אדם בכלל לפני שהיא נברא? היה כמו אדם מת, היה מת. אז הקדוש ברוך הוא נפח בו רוח חיים. מתי נהפך להיות חי? כשהקדוש ברוך הוא נפח בו רוח חיים. אבל לפני כן מה היה? היה מת, היה אדם מת. זה כמו פגר מת, היה אדם, אין בו לא תועלת ולא שום דבר. אבל מתי נהפך להיות אדם חי? כשהקדוש ברוך הוא נפח בו רוח חיים. מה זה רוח חיים? מה זה נשמה? אז רבותיי, אתם צריכים לדעת, יש רמח איברים ושסגידים, ואנחנו יודעים שכל איבר וגיד כנגד איזה מצווה. אנחנו יודעים את זה, כל איבר וכל גיד הוא כנגד איזה מצוות עשה ומצוות לא תעשה. זה הפשט רבותיי, ופח ואפיו רוח חיים. הקדוש ברוך הוא נפח באדם רוח חיים, נפח בו תורה, שעכשיו הופך אותו לאדם חי. מה שווה אדם חי בלי תורה? הוא כמו מת. הגמרא אומרת שרשעים אפילו בחיים נקראים מתים. למה? בגלל שאין בהם תורה. אבל צדיקים אפילו לחמותם נקראים חיים. למה? מכיוון שקידשו וטהרו את הגידים ואת האיברים שלהם בחייהם, והיו כל, כמו ספר תורה בחיים, גם כשמתו אז הם נשארים עוד בקדושה שלהם. אז אנחנו אומרים, צדיק שמזכירים השם שלו, שפתותיו דובבות בקבר. משמע שהצדיק הוא חי. משמע שהצדיק אפילו בקבר שלו הוא חי. ולכן אנחנו הולכים לשתתח על קברם, מתפללים לזכותם. למה? כי הם חיים. כי הם חיים. היו חי בחייהם, חי במיטתם, די לקיים חיים. אמרות השם, אמרות טהורות. כשרבותיי, כשהאדם לומד תורה, אז התורה מקדשת אותו, התורה מחיה אותו, והוא נעשה בבחינת אדם חי. רבותיי, תשמעו טוב, תשמעו טוב רבותיי, הקדוש ברוך הוא רוצה להזהיר את האדם. אני רוצה להסביר את הפסוק הזה על שני אופנים. כל נדבר על צד הכהן. על צד הכהן אנחנו רבותיי יודעים שכמו שהכהן הוא קדוש לשם אלוקיו, כי נזה אלוקים על ראשו, על הכהן גדול, והכהנים עובדים את העבודה בבית המקדש. ותודה רבותיי, העם ישראל שיושב ולומד תורה, כמו שומע הרמב״ם, גם זה שלומד תורה הוא נחשב מבחינת שבט לוי. והבית המדרש זה כמו בית המקדש. ואדם צריך לקדש לנפש לתמה בעמיו. מה זה לנפש לתמה בעמיו? הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, כמו שהכהן עשו לו לתמות בעמיו, והוא העבודתו של בית המקדש, אותו דבר. כל יהודי הוא צריך להיות יושב בבית המדרש ולומד תורה, ויהיה עוסק בעבודת השם כמו הכהן שעוסק בבית המקדש. מה יהיה העסק שלו? יושב ולומד תורה. ואם הוא לומד תורה, לא לומד תורה, אז הוא נטמא. מתי אדם נקרא קדוש, טהור? כשהוא יושב, כשיש בפה שלו אמרות השם, אמרות טהורות. מה זה אמור ואמרת? אמור ואמרת, אתה אומר, והשני שאמת לומד, עונה לך, אתה אמרת, אתה עוד חוזר לו, אמרות השם, אמרות טהורות. או חברותה או מיתותה. כשחברותה, אז יש אמרות השם, אמרות טהורות. יש, זה אומר, וזה אומר, וזה מפלפל, וזה אומר. אז האדם נחשב לאדם חי, לנפש לתמה בעמיו, ורגע שהוא מבטא מדברי תורה, הוא נחשב כמו אדם מת. הוא נחשב, זאת אומרת רבותיי, מה שאנחנו לומדים מהפרשה הזאת, מהפרשה של אמור ואמרת, היא נאמרה לכהנים, שלא יתמאו למתים. אבל האמרה הזאת היא גם לאמרה, זה הפשט שאמור ואמרת, אמור בפרשה הזאת אל הכהנים.
אבל אם אמרה הזאת גם כאלה עמת אי אפשר לדרוש אותה גם על כלל ישראל, שכשעם ישראל יושב ולומד תורה יצריך לדעת שבבחינת כהן והדבר שיכול לטהר אותם להיות בבחינת אדם חי גם כשזה כשיושב ולומדים תורה, אחרת לנפש לטמא בעמר, אחרת אם לא לומדים תורה אז הם חס ושלום הם נטמאים. אנחנו רבותיי יודעים מה זה תומעת מת, למה מת מתמא, למה מת מתמא, הוא מת מת אבל למה הוא מתמא. רבותיי מפה אנחנו לומדים מה שהאדם הוא טהור, זה התורה שלומדת שמתארת אותו, ולראה שהאדם מפסיק ללמוד תורה אז אין מה שיתמא, אין מה שיקדש את הגוף הזה, אז הגוף הזה נהפך להיות תמא. מה שמתהר אותו אמרות השם, אמרות טהורות, האמרות של הקדוש ברוך הוא שיוצאים מפיו של האדם הזה, אמרות השם, אמרות טהורות, הם שמתארים את האדם. ובראה שהאדם הזה הוא מפסיק ללמוד תורה, אז האדם הזה הוא תמי, אז בראה שהוא תמי אז הקליפה רוצה לדבק בו, רוצה להינק ממנו. לכן רבותיי רשעים אפילו בחיים נקיים מתים, לכן להזהיר גדולים על קטנים, והקדוש ברוך הוא מזהיר את הגדולים שיזהירו את הקטנים, שככה שיחנכו אותם. מה החינוך שיחנכו אותם? כדי שירגישו להיות מגישים חיות את הסם החיים, התורה שנקראת תורת חיים, את חיים אינם עזקים בה. רק אם למדים להם הגדולים, למדים לקטנים, מעבירים להם את הידיעה, את הידיעה הזה, שכדי להיות טהור רק שיושבים ולומדים תורה. אמרות השם, אמרות טהורות. אמרות השם, אמרות טהורות. לכן פה, לכן הפסוקים הללו מתאימים שמדברים על תומעת מת. כדי להגיד לך שאדם שהוא לא לומד תורה, גם בחייו הוא נחשב בבחינת אדם מת בעמונות הרבים. רבותיי, אני יודע, פעם מספרים על החוזים מלובלין, שפעם איזה רב הביא לו איזה ספר, הביא לו ספר שיעיין בו. אותו החוזים מלובלין, כשהסתכל על הספר, מיד סגר את הספר, וקם ואמר למחבק, קח את הספר מכאן, לא רוצה להסתכל עליו. אמר לו, כבוד הרב, אני כל כך השקעתי עמל בספר הזה, אתה אומר לי שזה לא ספר? אמר לו, נכון, זה ספר שישבו הרבה תורה, אבל כתבת את זה מתוך הרבה גאווה. כל חידוש, חידוש, חידשת, זה ישבו הרבה גאווה, ישבו הרבה מינות, ישבו הרבה אפיקורסות. רחמנא ליצלן. רחמנא ליצלן. אדם יכול להיות אפילו עם זקן, כותב ספר, מביא אותו לרב, להסכמה. אנחנו בעבודת הרבים, אנחנו וואלו, אפס, מביאים לי ספרים לתת על המסכמות, אני לא יודע על מה אני מסכם, אני לומד ואני אומר, טוב, זה בסדר, אבל אם אני רואה את החיות שבאותיות שהחבר הזה כתב, את זה אני לא רואה. את זה אני לא רואה. את זה אני לא רואה. חוזה מלובלין הרב השלום, כל כך שהיה צדיק וטהור, כל כך שמע על קדושת העיניים שלו, עד לכך שהביאו לו ספר לראות מה כתוב בו, ראה דרך הכתיבה, דרך הלימוד שהיה לומד, ראה מי כתב זה הספר, איך זה הספר נכתב, אם זה נכתב בקדושה או לא, כי האותיות מעידות על המחבר. מי הוא המחבר? רבותיי, אם אנחנו נושמים כשצדיק יוצא מהמקווה, אם הוא בריח ריח של גן עדן או לא? רבותיי, הרבה צדיקים, אני ראיתי הרבה ספרים, צדיקים שהלכו למקווה, כשיצאו מהמקווה, כמה תלמידים הריחו ממש ריח של גן עדן בצדיק. מה אנחנו מריחים? ריח של סבון. זה מה שאנחנו מריחים בזה שנחשב לצדיק ונכנס למקווה יוצא. מה ריחים? סבון. סבון. זה הגן עדן, והגן עדן שבו סבון. אז זאת אומרת שאנחנו רחוקים מלריח, מה זה ריח של גן עדן. האם אנחנו יודעים את הממרז של דוד המלך, של טעמו וכתוב השם? האם בזה שאנחנו לומדים את התורה, מרגישים את הטעמו וכתוב השם? האם אנחנו מרגישים את הכתוב השם? לא. אנחנו לומדים, חושבים שתואמים,
וכך בכלל לפעמים גם אומרים מספיק, אוף, מספיק. אז איפה הטעם? איפה אתה? בדרגת דבר שהוא טעים, איש הנאה בדבר שהוא טעים. ופה רואים להפך, להפך, בקושי בא לסדרים, בקושי יושב ולומד, ומיד הוא קם לצאת. אז איפה הטעם? איפה הערי בנה השם אלוקינו, דיורי תורת חביפינו, ותעמך בישראל וכו' וכו'. אז אנחנו רחוקים כל זה. אנחנו פשוט, פשוט הוא כמשמעו. ראיתי בן אדם, לא רוצה להגיד איפה ראיתי אותו, יושב ולומד, וכל פעם מסתכל על השעון. כל פעם מסתכל על השעון. רוב הזמן שלא עבר, להסתכל על השעון. אז מה, איזה תענוג יש לו בלימוד שלומד? ודאי שלא, אין שום דבר. איפה אמרות השם, אמרות תראות? איפה? איפה? רבותיי, עכשיו אני מבין, מה הסיבה שבדווקא הפרשה הזאת מדברת על תומעת מת? זאת אומרת שיש שני סוגים של תומעת מת. יש תומעת את ממש, פשוטו כמשמעו, אדם שאומר את הכהן אסור לתמות לו, פשוטו כמשמעו שאסור לתמות לו. ויש רבותיי תומעת מת אחרת, אדם שהוא חי והוא נחשב למת. ולמה? בכיוון שאין מי שחיי אותו, אין לו התורה, אין לו התורה שתתן לו את ה... אין לו את התורה שמחיה אותו. ולכן כתוב לנפש צריך להתרחק ממנו. אדם כזה שאינו לומד תורה צריך להתרחק ממנו, צריך ממש להתרחק ממנו. אי אפשר בכלל להתקרב אליו. אולי ישפיע, אולי רק הצדיקים, רק הצדיקים הגדולים הם שיכולים להתקרב לרשע הזה, להתקרב אותו, כמו הכהן הגדול שאסור לי להתקרב לאף אחד. אבל סתם כהן יכול להתקרב ל ל ל ל ל לאביו ולאמו, אותו דבר. יש צדיקים רבותיי שהיה קשה להם להתקרב אפילו לצדיק, לאנשים אחרים. אבל רבותיי, על כל פנים רבותיי, פה אנחנו רואים שאם התורה אמרות השם, אמרות טהורות, זאת אומרת שהאדם צריך להיזהר שברגע שהוא יושב ולומד תורה, שידע שהאמרות הללו שהוא לומד, שבאו מפיו של הקדוש ברוך הוא, הם אמרות טהורות, שהם הם שטהרים אותו מטומאת מת, שלא יקרה שהוא מת. ולכן רבותיי, התורה מקשרת את הפרשה הזאת לטומאת המת ומזהירה. אדם שאינו לומד תורה הוא נחשב למת. התורה מטהרת ומחיה את האדם, ובלי התורה חס וחלילה אדם נחשב לאדם מת, וצריך ממש להתרחק ממנו ולא לבוא במגע איתו. רבותיי, אתם צריכים לדעת משהו. כתוב בתורה, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. מה זה ועשו לי משכן? שעם ישראל התחייבו להביא תרומות, תרומות כדי לעשות את המשכן הזה, מכספם ומזהבם. וכתוב שמה זה מכספם ומזהבם, שהביאו את זה מתוך ליבם, נדבת ליבם. רבותיי, כספם וזהבם זה עבודה, זה עבודה. האדם רבותיי צריך להביא את הטוב מדוף שו, משמנו, את הטוב שבו. מה זה ועשו לי משכן? האדם עושה משכן לקרשוכו מהטוב. מה הטוב של האדם? מה מחיה את האדם? על מה האדם הוא עובד כל חיים שלו? לרכוש כסף וזהב. את זה שהקדוש ברוך הוא מבקש. הקדוש ברוך הוא מבקש, אני לא רוצה הטוב הלב שלך. מה, תביא לי את הטוב הלב שלך, מה שמקיים אותך. מה שמקיים אותך, זה הטוב לבך. אל תביא לי את הזבל. תראו רבותיי, קין והבל. קין והבל, מה הביא קין? הביא מכל הבא לידו. אבל מה הביא הבל? הביא את הטוב שהיה בידו, לא מכל הבא לידו, לא, את הטוב שבידו הביא הבל. וזה רבותיי מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. והקדוש ברוך הוא אומר, ויקחו לי תרומה. מה זה ויקחו לי תרומה? זאת אומרת שיקחו לי מהדברים הטובים שיש להם, לא סתם ממה שנשאר מהשיריים, לא, מהדברים הטובים שיש להם. תראו רבותיי, בן איש חי, הוא שואל שאלה על הפסוק
שבאויצי משה רבינו אמרו לו שהעם הביא די ואותר, ושמע בן ישחי שואל שאלה עצומה, די ואותר זה סתירה. אם הביאו די, מה זה די? די, מה זה די? די, זאת אומרת, הביאו מה שהיו צריכים לבניין המשכן, וזה פשוט די. ויותר זה משמע שהביאו יותר, ואם הביאו יותר, משמע שהביאו יותר, זאת אומרת, שזה יותר מדי, אז איך זה מתפרש? בן ישחי הוא נותן הסבר יפה, צריך לעיין שם. אבל רבותיי, אני חשבתי דבר יפה, מה זה די ויותר? די ויותר, זה תשמעו טוב מה זה די ויותר. אדם בא להתפלל, למשל, הוא אדם בא ללמוד תורה, מישהו חבר אותה, בסדר. עכשיו, אחרי התפילה או אחרי השיעור, או נגיד אדם בא לכולל, בא ללמוד. דרך אגב, אני מאוד מעריך את הרב רווח שיחיה, שקדוש ברוך הוא ישתחווה שלמה לבת שלו, באמת, עם כל הקשיים שיש לו, הוא יושב ולומד וחדיש קידושים, באמת, זה צריך לקחת דוגמה ממנו, באמת, זה דוגמה, שלא מוצא פתרון לעצמו, כמו הרבה אנשים יכולים למצוא פתרון, הבת שלי חולה, יש לי פתרון, יש לי עניינוס, אני לא בא לכולל. רבותיי, ממשיך לתת, הוא ממשיך לתת את השיעורים של הדף היומי, ממשיך ביומה ולילה, ממשיך לכתוב, ממשיך לשלוח לי מכתבים, ושואל אותי שאלות, ממש שאלות קשות שואל אותי, השבוע שאל לי שאלות קשות. זה מה זה עצמי, ולבסוף אומר לי, כבוד הרב, ברכה לבת שלו. איך אפשר לחדיש קידושים כאלה, כשהוא יודע שהבת שלו היא קצת לא מגישה טוב, שקשור שלך לרפואה שלמה. רבותיי, זה לא, זה הדי ויותר. זה המשמעות של הדי ויותר. מה זה די ויותר? די ויותר אני אומר, טוב, מה שרוצה ממני, לבוא ללמוד, אני בא ללמוד. ויותר זה, מה לקחתי מהלימוד? מה למדתי מהלימוד? מה לימוד לימד אותי? זה ויותר. מה למדתי שעה מוסר? בסדר. האם המוסר הזה שלמדתי, לקחתי משהו מהמוסר הזה? סתם למדתי מוסר, סגרתי הספר, יצאתי, כמו שלא למדתי שום. כמו שסגרתי הספר, סגרתי גם את המוח שלי, מה שלמדתי. סגירת הספר, סגירת המוח. לא. די. זה די. אבל ויותר זה הלקחים, המוסר שאני לוקח מהלימוד, מהמוסר, מהמעשה, מהתפילה, זה הדי ביותר. זה פשט די ביותר. זאת אומרת, רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא רוצה הקדוש ברוך הוא, עם ישראל, כשהגישו, כשהביאו את נתינת ליבם למדיין המשכן, הביאו את הטוב שיש להם, אז הם הגישו את הם הגישו ממש עד כמה הם צריכים להשקיע בעבודת השם, במחשבה, בדיבור, במעשה, הגישו את השכינה בתוכם, הגישו הרבה דברים. זה הדבר יותר. ויותר שהגישו, הרגשה, הגישו, זה, די אני שומע שיעור, די, שמעתי שיעור. מה זה ביותר? את המוסר שלקחתי, את המסקנות שאני משיג, זה הביותר. כי רבותי ישמעו השיעורים, כולם שומעים. אבל מה לקחת מהשיעורים הללו? לי אבו יתפלל, כל מתפלל, אבל מה לקחת? מה לקחת מהתפילה הזאת? מה לקחת? זה הפשט רבותיי די ויותר. ראינו רבותיי שמשה רבינו בונה ומפרק. בונה בבוקר, מפרק בערב. מה פשט? למה? בונה ומפרק. רבותיי רואים, משה אמר, אלי בני ישראל, איך בונים את עצמנו? איך, כמו שכתוב שבשינת העם יבניך בשבתך בביתך ובלתך ובשוכבך ובקומך. מה זה בשוכבך ובקומך? כשאתה הולך לישון, כשאתה הולך לקום. זה מה שראו משה רבינו, איך הולך לישון עם תורה, ואיך קם בבוקר עם תורה, בונה את עצמו עוד פעם עם תורה, בונה את המשכן, כי כל אדם זה משכן, איך שהוא בונה את עצמו עם תורה, איך משה רבינו על השלום רואים את הדי ויותר שיש במשה רבינו, איך משה רבינו הולך לנוח, איך משה רבינו קם, כן רבותיי זה הלכות, איך נחים ואיך הולכים לישון ואיך לומדים, כן, למה גם ללכים לישון יש הלכות, לא כמו היום אדם הולך לישון מתוך צחוק וקלות ראש, איך יקום בבוקר? יקום מתוך צחוק וקלות ראש.
גם הלכות יש איך הולכים לישון. זה לא סתם ככה הולכים לישון. רבותיי, זה ממש דברים, זה דברים שצריכים ללמוד. צריכים, אמרות השם, אמרות טהורות. אם אדם רוצה להיות תמיד בבחינת לנפש להתאמה בעמיו, אך ורק שישבו תורה. רק אך ורק שהוא מרגיש באמרות השם, מרגיש בעם אמרות טהורות. כן, אני לומד תורה. טוב, זה אמרות השם. אבל האם אני מרגיש בעם אמרות טהורות? זה בעיה. זה הפשט די ויותר. מה זה די ויותר? אני לומד, בסדר. אבל האם לקחתי, האם הגשתי, למדתי מה? למדתי אמרות השם. כי התורה נקראת אמרות השם. אבל האם לקחתי איזה מושא, איזה לימוד מאמרות הללו? לא. אז זה לא טהורות. לכן כתוב, אמור ואמרת. אתה צריך להגיש את אמרות השם אמרות טהורות. צריך להגיש את אמרות השם אמרות טהורות. לא סתם אמרות השם. לא, האם הגשת בהם? איך רבותיי מרגישים באמרות השם אמרות טהורות? אם מרגישים בנפש, לא יתאמה בעמם. אם האדם לא מבטל מהדברי תורה. כך הוא נשאל תמיד בבחינת חי. הוא לא נהפך, הוא לא בבחינת אדם מת. אבל אם האדם, רחמי סילן, לא מת תורה, אבל לא מרגיש בתורה חיות, לא מרגיש, אז הוא כל סתם, אני לא רוצה להגיד מה אני חושב עליו. רבותיי, אנחנו צריכים רבותיי לדעת דבר אחד. ראיתי רבותיי במדרש, המדרש אומר ש ואלה פיקודי המשכן, משכן העדות. משה רבינו עושה פיקודי, עושה חשבון לבני ישראל, כמה כסף הביאו, כמה בזבזו, עושה איתם חשבונות. ידוע השאלה, למה עושה איתם חשבונות? סתם משה רבינו אין מה לעשות, רק מה, לעשות חשבונות לבני ישראל, כמה הוציא עליהם, כמה בזבז, כמה לא בזבז, מה צריך משה רבינו להקרוא זה? אלא רבותיי, חזר אומרים מלמד שחשדו במשה רבינו. חשדו בו. אמרו אולי כל כך כסף. רבותיי, אני מתפלא. כתוב שהביאו דיין ועותר. מה זה דיין ועותר? התורה משבחת אותם. הביאו דיין ועותר, זאת אומרת את מה שהביאו הגישו, זה ועותר, הגישו את השכינה ששרתה בתוכם, כמו שהסברנו מקודם. אז איך אפשר להגיד שבאו לדחשב במשה רבינו אולי לקח להם? תראו רבותיי, היצרה עד איכנו. אפילו כשאדם לא עומד ולוקח לקחים מהלימוד והוטה ומשבח את עצמו ועכשיו הוא מתעלה וכולה, היצרה לא ייתן לנוח. יביא לו ספיקות גם בלימוד של המד. הוא יכול להביא לו ספיקות בלימוד של המד. כן, אני השבוע הזה היה לי זה בעיה השבוע הזה. השבוע הזה, לא רוצה להגיד לכם כי, אבל אישית הייתה לי בעיה, אישית הייתה לי בעיה ושמעתי משהו וחשדתי במישהו והתחלתי, מיד אמרתי, דוד, השתגעת, מה אתה חושב? תפסיק מלחשוב. מיד, אבל בוא חושב שהתגברתי על המחשבה. אבל יש כאלה, יש נמשכים ונגרים על המחשבות. וזה רחמי צלן, סכנה. זה סכנה. רואים רבותי, גם במשה רבינו חשדו. עם כל הכבוד שהיה להם, אהבו אותו, באו אצלו, הביאו לו ממש, כתוב כמו שכתוב, שהביאו האנשים על אנשים, ממש הביאו במסירות נפש, ועד שאתה משבחת אותם, די ויותר כמו שהסברנו, ועם כל זאת לבסוף, חשדו במשה רבינו. אולי לקח קצת לעצמו. איך דבר כזה יכול להיות? באמת, איך דבר כזה יכול להיות? זה דבר שהוא קשה, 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 קשה מאוד להבין. קשה להבין. אבל רבותיי, לא לשכוח דבר אחד. הרבה פעמים קורה. האדם לומד תורה. די, ויותר. לוקח לקחים ממה שלמד. והוא ממש מגיש טוב, והוא שמח, וכו' וכו'. היצר יכול לבוא ולהפריע לו. ולהכניס לו איזה, מתי, ברגע שאדם עושה קצת ביטול תורה, מיד נכנס. כשהשטן רואה שהאדם מגיש אמרות השם, אמרות טהורות, והוא לא רוצה להיטמע בעמיו,
והוא כמו כהן גדול, והוא כמו כהן, והוא רוצה ממש להיות עוסק בתורה, ומגיש חיות, מגיש חיים בלימוד התורה, וכי אתם חושבים שהשטן הוא שמח? ודאי שהשטן לא שמח, הוא ממש, הוא לא שמח, הוא לא שמח. כשאדם יושב ללמוד תורה, מגיש את הריפח והפר וחיים, אדם בלי תורה הוא כמו פגר מת, כמו אדם ראשון לפני שהקדוש ברוך הוא שם לו את הנשמה. תראו רבותיי, רק תעשו, רק תחשבו קצת. אדם הולך לישון, קם צריך לעשות נטילת ידיים. למה? בגלל שכשישן לא למד תורה, ובגלל שלא למד תורה השטן הייתה חזקה של הקליפה ושל הטומאה בו, הוא צריך לעשות נטילת ידיים. אבל האדם שלו ישן, הוא לא תמיד, הוא לא רוח את הדיים. אתם רואים רבותיי, אדם שאפילו שהוא הולך לישון, הוא אנוס. אני לא מדבר על אדם שלו אנוס, הוא אנוס, הוא צריך לישון. אם לא ישן ימות. עם כל זאת, ברגע שהוא קם הוא תמיד. אז תתארו לכם רבותיי, אדם שלו לומד תורה כל היום. הוא בסדר, הוא לא תמיד. אבל אצל הקדוש ברוך הוא נחשב לאדם תמיד. דוגמה, מה, אדם, הוא לא יושב, בגלל שהוא לא יושן, והתאומה תפס בו, ודאי שתפס בו התאומה. רק אדם, רק אמרות, השם אמרות, רק אדם שיש לו אמרות, השם, שלומד ויושב תורה, הוא התהרה נדבקה בו. אחרת, זה בעיה. זה בעיה, רבותיי. זה בעיה, רבותיי. אז רבותיי, מה קורה? מה קורה רבותיי ברגע רבותיי שהאדם כמו שהסברתי לכם מקודם, האדם רבותיי הוא ממש רוצה להיות כמו כהן גדול לנפש שתמה בעמה וכו' וכו'. מה אמרתי לכם? וכי השטן שמח או לא שמח? הוא יבוא להפריע לו, אז יכניס לו איזה משהו בראש. יכניס לו משהו בראש, ואחר כך מה יהיה? אז אחר כך האדם יתגבר. האדם מיד יתגבר, איך יתגבר? יעשה חשבון נפש. מיד יעשה חשבון נפש. זה רבותי מה שאנחנו לומדים בבני ישראל. הביאו את התרומות למשה רבנו. משה רבנו עשה בהם את המשכן. היה בה די והותר. ועם ישראל הגישו דברים, הגישו ממש התרגשות נוראה. בדיבור, מעשה, מחשבה וכו'. אחר כך התחילו לחשוד. אז מיד מה קרה? משה רבינו מלמד להם, ומשה רבינו יכול להגיד להם, השתגעתם? אתם חושדים בי? רק יוריד את המזמין על פניו, יראו את הקרני הוד על הראש שלו, כולם יברחו ממנו. ומחס ושלום, גנב. ומחס ושלום, גנב. יישארו הקרני הוד? זה הקרני הוד, יוכיחו ש... אבל משה רבינו על ראשו מה עשה? התחיל לספור. כי כל מעשה של צדיק כדי ללמד לעם ישראל, לא כעס עליהם על שחשדו בו, לא, מאחר וכל עצם בניין המשכן זה ללמוד איך האדם נבנה, עצם הבנייה והפריקה של המשכן במשך שבעת ימים מילואים זה כדי שהאדם ילמוד בשופך וקומך, כמו שאמרנו, כל עניין של נדיבות הלב והתאומות זה עניין של די ויותר. אז גם כאן משה רבינו רוצה ללמד להם. הבין משה רבינו, כשאדם מגיע למדרגה גדולה, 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 השטן רוצה להכניס לו איזו מחשבה קטנה, כדי להתחיל להוריד אותו לאט לאט. אז משה רבינו התחיל רמז להם, כשאתם מגיעים למחשבה הזאת, תעשו חשבון נפש. אלה פיקודי המשכן, משכן העדות. המשכן, משכן העדות. מה זה המשכן? משכן העדות. פעמיים, המשכן, משכן. לדעתי רבותיי, אלה פקודי המשכן, זה הנשמה. ה זה, כמו שחזר דרשו, שמדברים על ה, זה כמו שחזר דרשו, שברגע שמשה רבינו בנה את המשכן למטה, בנו גם המשכן בשמיים. המשכן זה השמיים. ברגע שמשה רבינו התחיל לבנות את המשכן למטה וסיים אותו, גם בשמיים בנו את המשכן למעלה וסיימו אותו. אבל אני רבותי מסביר באופן אחר, המשכן ומשכן זה רומז על הנשמה והגוף. אלה פיקודי המשכן. ברגע שהאדם מתחיל לראות ירידה ולהגיש ירידה,
יבדוק קצת בנשמה שלו, אם חזה בה, אם לא פגע בי, מקצת האור שישבה, יעשה קצת חשבון נפש על הגוף שלו, אם לא פגע בגוף שלו, יעשה. בדרך כלל, אחרת יהיו לו בעיה. הוא יעלו את הכל את הגוף לנשמה, או הנשמה ולו את הגוף. כשאדם מגיש עצמו בעלייה, ואגב מגיש עצמו בירידה, שילוקח צ'אנסים. מה נפגע, מה גוף הנשמה? הוא חייב ממש להתמסר בתיקון שניהם. ואיך מתקנים שניהם? לידי עמלה של תורה. העמלה של תורה, הוא לבדוק מה יש לו בראש. רבותיי, היום יש אינטרנט היום. היום די שאדם יראה, יחפש משהו באינטרנט, והעיניים שלו יראו משהו שלא צריכים לראות, הוא לא אשם. הוא אנוס. כי הוא מחפש משהו, ויכניסו לו איזה בתוך המחשב שלו. די זה לפגום במוח ובגוף. די למה שראה לפגום במחשבה, בנשמה ובגוף. ואחר כך האדם אומר, אני צדיק. גם שלא יציג את עצמו, לא עשיתי שום דבר. ודאי לא עשה שום דבר, כי הוא רק חיפש איזה אינפורמציה במחשב. בכלל לא, הוא יגיד, אבל אני לא חיפש לראות את זה, אני לא חיפש, זה בא. נכון, זה בא, אבל זה בא ונשאר. זה לא יצא. אתה חשבת, אתה עבדת את כל, אתה רצית כמו שרצית, מצאת מה שרצית, אבל מה שראו עיניך, זה נשאר במוח, זה לא יצא, וזה יכול להוריד אותך לאט לאט בלי שתרגיש. ולכן אלה פקודי המשכן, משכן העדות. צריך שאדם תמיד יהיה בו הבחינה של די והותר. די והותר. צריך ללמוד, ללמוד וללמוד והותר, ויגיש את הווהותר. ומיד יגיש איזו ירידה קטנה בעבודת השם, שידע שלא לקחת צ'אנסים. צריך להתקן. הגוף והנשמה. איך? אמרות השם, אמרות תאורות. לכן אמרות השם, אמרות תאורות פעמיים, אמור לגוף, ואמרת לנשמה, או אמור לנשמה, ואמרת לגוף. תראו רבותיי, כמה אופנים הסברתי לכם את האמור ואמרת הזה של הפסוק הזה, כמה אופנים סיבבנו וסבבנו את הפסוק הזה, רק כדי להבין. ואני רוצה רבותיי להגיד לכם משהו. אם היום הראש ישבו קצת מהאינטרנט, כמה עבודה צריך האדם לעבוד, להוריד את הקצת הזה שיש בראש שלו, רחמנה ליצלן. תראו רבותיי, נגף, הנגע הזה, השפעת החזירים שיצאה בעולם. תשמעו טוב מה שאני רוצה להגיד לכם על זה. המכה הזו באה ממה? מהחזירים. תשמעו טוב רבותיי. כדאי לכם לשמוע את זה, ותגידו את זה משמי. עומד הבא בשמו אמרו, לביגו לה לעולם. מה זה חזיר? התחלתי לחשוב, מה זה חזיר? מכה הזו באה מחזיר. אינפקציה, זה הנגיף הזה, באה מחזיר. טוב, לפעמים זה בא מהעופות, פעם זה בא מתנגולים, פעם זה בא מכבשים, ועכשיו בא מחזיר. מעניין, ודאי שפורמס, מה חזיר מסמל? באו חזיר ואומרים, חזיר מסמל שישבו סימנים כשרים. הוא מפריס פרסה וישלו סימנים כשרים. ומה עושה החזיר? מראה את הסימנים הללו ויושב על הרצפה ולוקח הרגליים שלו אחת על אחת וככה עם חיוך אומר, שופוני ינה, שסתכלו עליי, אני כשר, יש לי סימנים כשרים. אבל בא הקדוש ברוך הוא אומר לו, עם זרור, יש לך סימנים כשרים, אבל אתה טמא. כמו שאומר שלמה המלך, מה שווה חזיר שהוא מתלבש ועושים לו, מעפרים אותו ושם תכשיטים עליו והולך כמו בן אדם, האם התכשיטים התאימו לו? לא התאימו לו, למה? כי הוא חזיר. חזיר, שום דבר לא מתאים לו. יש לו פנים מכוערות, תשים עליו כל הזהב של העולם, תשים על היד שלו שהוא אומר שהוא כשר,
איפה שיש לו הסימן כשר, טבעת הכי גדולה שיש בעולם, זה לא מתאים לו. למה לא מתאים לו? כי הוא בכוער. רבותיי, חזיר ישבור צד של כשרות, אבל הוא תמה. תסתכלו רבותיי, אם תקחו המילה חזיר ואתם חולקים אותה על שניים, אתם יוצאים שמה י' ז' ח' ר'. י' ז' זה גמטריה טוב, ואין טוב ולא תורה. ח' ר' עם הכולל גמטריה אחר. מה זה אחר? כמו אלישע בן אבויה שקוראים לו אחר. זאת אומרת שזה כמו טוב אחר או תורה אחרת. זה מה שמסמל החזיר. החזיר מסמל שהוא טוב, ישבו סימן טוב, אבל הוא אחר. הוא משהו אחר, הוא רשע. הוא תמי, הוא מעלה, הוא שום דבר לא מתאים לו. רבותיי, זו המחלה של החזיר מזכירה לנו שאנחנו צריכים להתנהל בתורה כאל אמרות השם, אמרות טהורות. לא נעשה מהתורה אמרות השם ואחר כך אני אעשה מה שאני רוצה, כמו שעושה החזיר להבדיל. הוא אומר שהוא בסדר, הוא כשר, אבל הוא תמי. אנחנו צריכים לעשות מהתורה אמרות השם. נכון הם אמרות השם, אבל צריך להמשיך להגיש בהם את הדי והותר שהם אמרות טהורות. לא רק להגיד זה, זה אמרות השם, זה אמרות, נכון, זה אמרות השם, אבל איפה האמרות טהורות? רק אמרות השם? רק תורת השם היא בסדר? איפה האמרות השם, אמרות טהורות? רבותיי, כמה רבותיי אנחנו צריכים להתחזק, כמה אנחנו רבותיי צריכים להתחזק ולהגיש בלימוד שאנחנו לומדים את אמרות השם, אמרות טהורות. מי רבותיי שיושב בבית המדרש ויושב ולומד, עד כמה הוא צריך להגיש בתורה אמרות השם, אמרות טהורות? כמה הוא צריך להגיש שהוא ממש כמו שאותו רב שגמר מספרת עליו, כשיושב ולומד תורה, לא ראה מסמר, והיה דופק על השולחן, והכניס הידע שלו על המסמר, בתוך המסמר, והמסמר נכנס לו ליד, והדם היה יוצא לו מהיד, ולא הגיש, עוד נותן מכות על המסמר, עד ששם היה איזה גוי, אמר לו, אתה משוגע, תראה מה עשית, כי בגלל שעמדתם לעשה ונשמע, לפחות הייתם עושים והייתם שומעים, ככה תשמעו, איזה שיגעון. תראו רבותיי, זה רבותיי, כל כך, זה שהיה לא שווה לומד, כל כך הגיש בתורת השם, את התנועם השם, את הטעם, את הטעמו וכתוב השם, את הערבנה בלימוד התורה, עד שבכלל לא הגיש שהדם יוצא לו, היו נותן מכות על השולחן, ולא הרגיש שהדם יוצא לו מהידיים, לא הרגיש שהמסמר היה נכנס לו כל פעם לידיים, היה מגיש באמרות השם, אמרות טהורות, לא הרגיש במכת המסמר שהייתה נכנסה לידיים שלו, כי הראש שלו היה שקוע בלימוד. רבותיי, האדם רבותיי צריך להגיע למצב של להיות משכן לקדוש ברוך הוא, של די והותר, להיות משכן, ומהמשכן הזה יוצא שכינה, זה הפשט ויותר. מהגוף שלו יוצא אור, כמו אשתי פה ליד במשרד שלי, יש לי תמונות של צדיקים, יש לי תמונה של מרן רב שך, עליו השלום, אני מסתכל עליו איך שהוא לומד תורה, תמונה של רבינו יואל מסטמר, עליו השלום, איך יושב ומוסר שיעור, תמונה של רבינו גרשון, עליו השלום, עם תפילין, מסתכל עליי ככה, וגם אני מסתכל עליו. תמונה של רבי ציקל עליו השלום, מאנטוורפן. תמונה של רב חיים שלומוביץ עליו השלום. למה אני מסתכל עליהם? למה? ממש אני מסתכל, מי שיסתכל את תמונה. אבל אני רואה ממש אור יוצמה תמונה שלהם. ממעל לראשי אני רואה את התמונה של רבי חיים פיטו עליו השלום. ואני רואה ממש אור. אמרות, למה? כפשוט, אפילו שזה רק תמונה, זה רק תמונה, אני לא רואה צדיקים פה למולה, תמונה אני רואה, אבל מכיוון שבתמונה אני רואה אמרות השם, אמרות טהורות, אני רואה שכל עניינם שלומדים תורה,
מרגישים באמרות השם, אמרות תאורות, זה יותר ויכוח. אם חס ושם יהיה שקר, לא הייתי מרגיש בהם שום דבר. לא הייתי בכלל מסתכל עליהם. אבל אני רואה אפילו בתמונה יוצא אור. אז קל וחומר, אם רק בתמונה מרגישים את האור, מרגישים את, את, את הפנים כזוהר הרקיע, קל וחומר בחייהם כשהיו לו יושבים עם דיום תורה, רק אם, אם האור יוצא מתוך התמונה וחיים אותם, קל וחומר בחייהם. ואת זה רבותיי הם צריכים להגיש. למה? כי הם הגישו את הגוף שלהם, משכן השם, די ויותר. הגישו בגוף שלהם די ויותר. היו את, את הדי ויותר. בשופך או בקומך, בחייהם, במיטתם. וזה רבותיי מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם לנפש הוא יתמה בעמל. אמור ואמרת להזריק גדולים הקטנים. לנפש הוא יתמה בעמיו. מה זה נפש? מה זה נפש יתמה בעמיו? שאדם, אם חס ושלום, אדם לא לומד תורה, אז הוא נתמה. הוא נתמה. הוא חי אבל הוא תמה. הוא נתמה. וכל מה שבא במגע איתו, הוא רק מוסיף תומעה על תומעתו. רק מוסיף תומעה. אדם שלא לומד תורה, ומסתכל ומחשב, אז חוץ מזה משהו תאמה, בגלל שהוא לא מתורה, אבל הוא מוסיף תומעה, תומעת רחמת צלעד, מי אי אפשר לדעת, עד איך התומעה שלו יכולה להגיע. רבותיי, אני אברך אתכם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, ואתם צריכים ממש להתפלל, מאחר ואתם לומדים, תתפללו על מצב העולם, שחס ושלום, שלא נבוא למה שהיה לפני כמאה שנה, שכמעט היו, הייתה מגפה כזו שהיו כמעט 50 מיליון מתים בעולם, והיום רחמת צלעד, ואז בזמנו היה קשה, המחלה לא הייתה עוברת מהר. היום עם כל הנסיעות, כל הטיסות, כל המטוסים, כל מה שיש היום, היום רחמת צלעד זה המגפה הזאת יכולה ממש לעבור ממש תוך שבוע. מי יודע מה יכול להיות רחמת צלעד תוך שבוע? מי יכול להיות? מי יכול לדעת מה יכול להיות? רבותיי, צריכים באמת הרבה סעתה ישמעיה, הרבה תפילות, כי היום ברוך השם הקיץ הגיע, והקיץ המחלה הזאת, אומרים המדענים שבקיץ המחלה לא מתפשטת, אבל הפחד הגדול זה אחרי הקיץ, רחמת צלן. טוב, עד אז אחרי הקיץ יש לנו זמן, ישהות, להתחזק בתורה ברית שמיים, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן לנו בעזרת השם שינעם לנו מלימוד התורה, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אותנו להתכונן טוב למתן תורה בזכות אבותיי הקדושים, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, שהם מאיר שנקרא נהוראי, שהם מאיר שיהיה מאיר את חברה בהלכה. ולמה יהיה מאיר? מכיוון שהרגיש באמרות השם אמרות טהורות, מכיוון שמרגיש אמרות ואמרות, המילה אמרות ישמע אור, והמילה אמרות ישמע אור, וגם אמרות ישמע מילה תורה, אמרות השם אמרות תאורות, ישמע אור ותורה. זאת אומרת רבותיי, רק מי שלומד ולומד אמרות אמרות, יושב ולומד לומד לומד, הוא מרגיש את האור שבא, מרגיש את את הנועם שבא. אבל אם אדם רק ילמד את התורה ככה, איך שהיא לעצמה היא מאירה, היא תורה, אבל היא לא תאיר אותו והיא לא תאר לו שום דבר, ולא יגיש מה? לא יגיש בה שום נועם. אנחנו רבותי צריכים לבוא למצב להגיע ולהגיש בה את הנועם. שקדוש ברוך הוא ייתן לכם, לכולכם, ברכה והצלחה.